פעם היינו מדברים על, על כאילו או שבאים לכיתה או שלומדים קורסים בלמידה מרחוק, אסינכרונים. היום אנחנו יודעים שיש גם אפשרויות שונות לגבי איפה המרצה נמצא, אם המרצה נמצא בכיתה או בבית או באולפן, אפשרויות שונות לגבי איפה הסטודנט נמצא, זאת אומרת אם הסטודנט נמצא בכיתה או בבית או בבית קפה או באיזשהו מקום, איזושהי קבוצת למידה וכן הלאה, ההבדל בין סינכרוני ואסינכרוני, השילובים השונים, ושוב דיברו פה היום כבר גם על היברידי ברמת הקורס, היברידי ברמת השיעור והיברידי ברמת התוכנית, זאת אומרת יכול להיות שיעור שחלק מהסטודנטים נמצאים בכיתה וחלק בבית, יכול להיות קורס שמתחלק בין מפגשים סינכרוני, מפגשים בכיתה ומפגשים מקוונים, ויכול להיות תוכנית שבה נניח המבואות נלמדים בצורה אחת וסמינרים בצורה אחרת. אז באמת השאלות שלנו זה איזה מודלים שונים כיום בשימוש, אלה בתכנון, אלה מודלים מתאימים לאיזה תרחישים, למשל דיברנו על הבדלים בין שנה א' לתארים מתקדמים או קורסים מעשיים וקורסים תיאורטיים, מה השיקולים שיש לנו בעד ונגד המודלים השונים, מה היתרונות, חסרונות, עלויות, תמורות, ומה תנאי הסף לישימות של המודלים. ואני אתן דוגמה, למשל היום המון מוסדות כבר בנו כיתות, מה שנקרא כיתות היברידיות, בסך הכל כיתות עם מצלמה ורמקולים, אבל מה, לרוב יש רק מצלמה אחת, וזה אומר שסטודנטים מהבית יכולים לראות את המרצה, אבל לא יכולים לראות את הסטודנטים בכיתה, ואז אם אנחנו רוצים לנהל איזשהו דיון, אז זה בעייתי. אז באמת להבין מה הם, או לעומת מה שהמה אמרה לגבי הנגישות הטכנולוגית של הסטודנטים, שבעצם הופכת את הלמידה המקוונת בכל צורותיה לכמעט בלתי נגישה, כן? אז צריך באמת להבין מה התנאים שמאפשרים מודלים שונים. אז נתחיל שוב, נחזור לבן גוריון, באמת יעל, המון זמן לא דיברת, אז הנה המיקרופון חוזר אלייך. טוב, זה הדברים היותר טכניים, אם רוצים, אחר כך יש את הנושא של היותר הדברים הפדגוגיים שאנחנו עושים, אז מבחינת בגדול המודלים, אז כמו בכל המוסדות נושאות, אז האסטרטגיה המוסדית הייתה לחזור לקמפוס, כפי שגם אמרתי קודם לכן, זה היה גם מתוך מטרה לא רק להחזיר לקמפוס, זה גם להחזיר לבאר שבע. אישרו כאן עד 20% מהקורסים בכל פקולטה, שילמדו בצורה מקוונת בזום, כשלא נדרש שזה יהיה ביום לימודים אחד, מה שגם יצר קצת קשיים אצל סטודנטים וסטודנטיות, כי למרצים זה, ולמרצות זה אולי נוח, אבל לפעמים זה יוצר איזשהם חוסר נוחות אם יש לך שיעור בקמפוס ואחר כך שיעור בזום. כ-400 קורסים נלמדים עכשיו במודל של הייפלקס, חלק מזה זה מתוך איזושהי מצוקה זמנית של כיתות, כי יש כיתות בהקמה, כיתות בשיפוץ, ופשוט שיבצו קורסים לכיתות קטנות ממה שיכולות להכיל, והסטודנטים והסטודנטים נדרשים להירשם באפליקציה אם הם באים לקמפוס או לא, והשאר לומדים ולומדות מרחוק. מודלים של בלנדד שמשלבים צורות שונות של למידה אסינכרונית ושיעורים פרונטליים, שאני רוצה קצת להתייחס לדברים האלה בהמשך, בחלק של העיצוב למידה, של הדברים שאנחנו עושים כאן, וכמובן גם שילוב, זאת אומרת, חלק מהדברים, כפי שכבר גם נאמר קודם, כל הנושא של הזום, שדרש למצוא פתרונות לערב יותר את הסטודנטים והסטודנטיות, אז חלק גדול מהדברים גם ממשיכים, זה לא שזה לא היה קיים קודם, וחלק התחילו קודם, המשיכו בזום וחזרו עם זה לכיתה, אבל חלק התחילו עם כל השילוב של הלמידה הדיגיטלית בשיעורים, רק במהלך הזום, וממשיכים וממשיכות עם זה גם בשיעורים הפרונטליים. כשמבחינת קורסים מקוונים מלאים, יש לנו רק קורסים בודדים, וגם הקורסים שאנחנו מפתחים כרגע בפורמטים שהם נותנים מעטפת של מקוון מלא, אז הם נלמדים, ילמדו בקמפוס בצורה היברידית, זאת אומרת, הם יהיו, ישולבו יחד עם מפגשים פרונטליים. האסטרטגיה שלנו זה שמרבית הקורסים צריכים לכלול גם מפגשים עם סגל ההוראה ולא להילמד בצורה עצמאית לחלוטין. אז אם, זאת אומרת, אני אשמח להתייחס לדברים של היותר הפדגוגים בשקף בהמשך. כן,
אוקיי, תודה. בואו נעבור קצת, נראה מה התמונה בתל אביב ובמכלל למידה, ואז אולי נעשה הפסקה קצרה, כי אני כבר שומע קצת עייפות. לא בקול שלך, סליחה אל, אבל בערוצים הצדדיים, כן? אורטל, אני חושב ששוב, מבחינת השקף נראה שיש דברים די דומים למה שאל דיברה, אז אולי את יכולה רק ככה להדגיש את השונה והדומה. אני חושבת שבאמת הדברים הם דומים, אני חושבת שסביב המודל ההיברידי הזכרתי קודם שהרצון היה לנסות לעשות את זה הפעם מתוכנן, חזרנו לקמפוס, יש לנו הזדמנות באמת לתכנן את הקורסים אבל עם ליווי ותמיכה, ואני חושבת אולי ההבדל הנוסף הוא לגבי הקורסים המקוונים האסינכרונים, שאצלנו מעבר לקורסים בודדים יש עוד שני שימושים או כיוונים מעניינים, אחד זה הנושא של תוכניות לימוד מלאות, תארים מקוונים מלאים, החלוצים בהקשר הזה זו הפקולטה לניהול אצלנו שממש בימים אלה נמצאים בתהליך פיתוח של תואר מקוון מלא אונליין MBA, ובנוסף שימוש בקורסים מקוונים גם כאיזשהו אפיק קבלה לאוניברסיטה, אני חושבת שזה זה דווקא משהו שהוא מאוד מעניין לנו היום, כשאנחנו יודעים שגם מערכת החינוך, K-12, חובה קושי בבחינות הבגרות היום, עד כמה הן בכלל ישקפו עם ההתמודדות של תלמידים בתקופה הזאת, ואני חושבת שדווקא ערוץ כזה שאומר, בואו בשלב מאוחר יותר אפילו של החיים, ממש תוכיחו לנו מסוגלות אקדמית על ידי בחנות בקורסים אקדמיים, וזה גם יהיה הנתיב שלכם לאוניברסיטה, הוא נתיב מעניין לעוד קהלים, לאו דווקא לקהל הסטודנטים. זה ככה מבחינת הבדלים ודברים ייחודיים לתל אביב. אפשר לשאול שאלה? כמובן. פורטל, לגבי הערוץ הסינכרוני המלא, זה בעצם אפשר לעשות תואר במוק, זה הקונצפט, או כאילו במה זה שבעצם ויתרתם לגמרי על המפגש הסינכרוני או על ליווי אנושי? את שואלת לגבי האונליין MBA, למשל? כן, כן. אז הכיוון הוא שבאמת יש תכנים אסינכרונים והקורסים הם אסינכרונים, בחלקם גם יהיו מפגשי תרגול והנחיה אסינכרונים וערוצי ליווי, אז לא שוויתרנו לגמרי, אלא שזה יהיה יותר אופציונלי ולבחירה בהתאם להעדפות של הסטודנט, וזה גם באמת מודל אחד. זאת אומרת, זה המודל שמתאים לפקולטה לניהול, זה לא שיש כרגע איזשהו מודל על לאיך נראים תארים מקוונים באוניברסיטת תל אביב. אני חושבת שאחות בשלבים ראשוניים, יש שם ממש עבודה עם ויילי, אם אתם נמיכה שאתם מכירים אותם מהוצאת הספרים, אבל הם גם משמשים כ-OPM, זאת אומרת, ממש דמות שהיא מנהלת פרויקט, אונליין פרויקט מנג'ר, לטרנספורמציה של תארים שלמים לאונליין, הם גם מטפלים בצד של השיווק, וגם באים עם הרבה ניסיון באיך ללמד תוכניות מקוונות, וזה באמת פרויקט בסדרי גודל אחרים. אז יש שם גם תמיכה מהם בצד של איזה תמיכה סינכרונית נדרשת וליווי לסטודנטים מעבר לתכנים הסינכרונים. מקווה שזה עונה לשאלה שלך, מיכל, קצת, כי זה באמת עוד בהתחלה. תודה. אפשר לשאול עוד שאלה? כן. היי, אורטל, האם אתם מכירים גם בקורסים ממוסדות בחול, קורסים אקדמיים, נקודות זכות? היי קרן, כיף לראות אותך. עוד אין לנו, לא בצורה שהיא חריגה ממה שאתם מכירים, זאת אומרת, יש הרי גם בקורסים פרונטליים, תביא את הסילבוס, נבחן, ואז נשקול הכרה בקורסים קודמים שסטודנט לקח, אז לא כמדיניות או איזשהו אפיק פעולה משמעותי כרגע. תודה. אז נעבור אליך, תמר. כן, אז אנחנו לפני הפסקה, ותמיד זה הכי גרוע להיות רגע לפני הפסקת צהריים, אבל הפסקה גם של קפה, אז אני אגיד רק ככה, אני רק אוסיף שבעצם מה התוכנית המקורית שלנו הייתה בעצם, לא יודע איזה סגר זה היה, באביב הקודם כשתכננו את השנה הנוכחית, זה בעצם לעשות בכל התארים יום אחד בקמפוס, יום אחד בזום, בהתאם לתנאי משרד הבריאות, המגבלות וכל הדברים האלה. אבל עשינו סקר בקרב הסטודנטים וגילינו שתואר ראשון באופן כללי רוצים לחזור לקמפוס, באופן די הרוב רצו לחזור לקמפוס, ולכן בעצם פתחנו את השנה, שינינו את התוכנית, ופתחנו את השנה כשתואר ראשון כל כולו בקמפוס למעט חריגים. עכשיו, אנחנו עושים את זה בקמפוס, וכדי לעודד הגעה לקמפוס,
אנחנו לא משדרים בהייפלקס בו זמנית, אנחנו כן מקליטים. אנחנו כן מקליטים את כל ההרצאות, ומנגישים את זה גם לסטודנטים שהגיעו ככלי לחזור על ההרצאה ככל שהוא ירצה, וגם כמובן עבור אלה שאין להם תו ירוק והם לא יכולים להגיע לקמפוס. אז זה לגבי תואר ראשון. תואר שני, יום בקמפוס, יום בזום. זה לא המתכונת הטובה ביותר, חלק מהנושאים שאתה העלית פה זה סוגיות בשיקולים בהחלטה, יוצא שיש בעצם קורסים שלמים שהם נעשים מרחוק, וקורסים שלמים שלא רואים את המרצה ואת הסטודנטים וביניהם, וקורסים, ולכן אנחנו בעצם רוצים להבא לעשות את זה במתכונת יותר היברידית בתוך הקורס. אבל כמו שעלה פה קודם, זה רוצים, יש לנו פנטזיות פדגוגיות, יש לנו טכנולוגיה כאמצעי שיכול לסייע לממש את הפנטזיות, בסוף יש אדמיניסטרציה, ואדמיניסטרציות לפעמים כופות עלינו דברים, והנושא של תשתיות. אני חושב שאחד הדברים שבאמת חסרים פה, זה תשתיות מתאימות, גם טכנולוגיות, אבל גם פיזיות, זה כבר לא אותו מרצה שאומר שהוא מקולומביה, כנראה אמרת, שמשורה חמש זה למידה הוראה מרחוק, אז א', המרצה הזה הוא כנראה דור ישן, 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 כי כבר לא, אני לא קורא לזה הוראה מרחוק, אני קורא לזה בכלל למידה, לא הוראה, למידה מקרבת, אם עושים את זה נכון. וכדי לעשות את זה נכון צריך גם תשתיות נכונות, כמו המצלמות שהזכרת, כמו כיתות בפורמטים אחרים וכו' וכו'. לא ניכנס לזה כרגע, אבל זה בעצם מה שעשינו, תארים שניים בעצם היברידי, ובכל השיעורים אנחנו משתדלים לשלב גם את הנושא של בלנדד, ויש לנו גם כמה קורסים בודדים שפיתחנו בצורה מאוד מבוקרת, שמשלבים סינכרוני ואסינכרוני, אין לנו אסינכרוני מלא, אין אצלנו 100% אסינכרוני כמדיניות. 70-30 או 80-20 זה המינון, זאת אומרת 70-80% זה המקסימום שאנחנו מאפשרים לעשות סינכרוני, אנחנו כן רוצים שיהיה 20-30 סינכרוני או בזום או בכיתה. זאת אומרת 70-80 אסינכרוני, טעיתי במה שאמרתי, כבר התבלבלתי בין הסינכרוני וה... אז זהו, זה התמונת מצב אצלנו.